וחברת הכנסת תמר זנדברג, שמתמודדת בימים האלה על רשות מרץ, קרה השבוע דבר קצת לא נעים. מערכת מתוחכמת שמנטרת ללא הפסקה את עמודי הפייסבוק של חברי הכנסת, מצאה שזנדברג היא אחת מסיעני מחיקת התגובות של גולשים. מתברר שאחת התגובות שמחקה זנדברג מהעמוד שלה נוגעת לביקור שלה בקברו של המחבל הארכי-טרוריסט יאסר ערפאת. הנה מה שקרה השבוע בראיון בגלי צהל, כאשר מצטטים באוזניה של זנדברג את הפוסט שמחקה. אני תוהה אם התומכים בתמר זנדברג מודעים לעובדה שהיא עלתה יותר מפעם אחת לקברו של רב המרצחים יאסר ערפאת. סליחה, מה לא לגיטימי בתגובה הזאת? זה כמובן שקר מוחלט, שטוקבקיסטים לדעתי ממש לא כולם אותנטיים, שמאורגנים וממומנים על ידי גורמים בכירים מאוד במערכת הפוליטית, ממחזרים במשך עשרות ומאות פעמים ומצביקים אותם בכל מיני מקומות. כלומר, לא היו דברים מעולם, מעולם לא עלית לקברו של יאסר ערפאת. בוודאי שלא. מעולם לא היית בקברו של יאסר ערפאת? בוודאי שלא, השיבה זנדברג. אז ביקרה או לא ביקרה בקבר של ערפאת? הנה האתר של תמר זנדברג, שחור על גבי לבן, איזה חוויה. תקשיבו, השבוע ביקרנו, אחמד משראוי ואני ברמלה, אז נכנסנו, ביקרנו ידיד, שתינו קפה, סיירנו בכיכר מנרה בשעות בין ארבעים עמוסות, ותיארנו באתר המוקטה, אתר הנצחה בו קבור ערפאת, והמשקיף על לשכתו של אבו מאזן, אכלנו כנאפה כמובן. ראיתם? איזה תענוג. והנה יש גם תמונות שזנדברג מצרפת, הנה הם להתרשמותכם, הקבר, הכנאפה ובעיקר הקבר. אם אתם ברמלה, תקפצו. אז ביקרה או לא ביקרה בקבר של ערפאת? פנינו לחברת הכנסת זנדברג, הנה התגובה. שלא במפתיע, ערוץ 20 ממשיך לתדלק את השקר וההסתה של הימין. התמונה צולמה במסגרת ביקור פוליטי במוקטה. בוודאי שלא עליתי לקבר, ושום דבר דומה. למרות ידיעה מזויפת שהופצה נגדי ומשמשת מאז באתרי הפייק והקונספירציות. כל אמירה אחרת היא חלק מתעמולת השקר מבית המדרש של ראש הממשלה והימין. לאנו עדים היום. זאת התגובה של זנדברג, וזאת התמונה, המילה שלה מול תמונה אחת, סיסמאות של שקר והסתה מול אמת פשוטה.